102 FM, רדיו תל אביב, אתם עם אריק זאבי וחלי ממן. אז אחרי שלמדתם להכיר אותנו קצת, אנחנו נספר לכם על מה נדבר בשבועות הקרובים. אנחנו בעצם לא נרצה שיעלו מאזינים רק שידברו על דיאטות ומדליות כמו שהזכרנו בהתחלה. אנחנו בעצם נרצה לשמוע אתכם, המאזינים, על כל ההתלבטויות שלכם. אנחנו מצאנו שאני וחלי שהמון קווים משיקים בינינו בכל הנושא הזה של התמודדות עם כישלונות ועם קושי ועם לחץ. ופשוט בסופו של דבר, הסיפור הרקע של בן אדם הוא פחות מעניין, יותר מעניין ההתמודדות האישית שלו. וכשבן אדם נכשל, שבן אדם נמצא תחת לחץ, בסופו של דבר, הדרכים להתמודד איתם עם אותם דרכים, ובזה אנחנו ננסה לעזור לכם. שאם אני אגיד במשפט, זה לא להתעסק בלמה נכשלתי, אלא איך אני קם משם. בדיוק. מה אני הולך לעשות עכשיו. בדיוק, איך אתה עוזר את הכוחות. אני אגיד לך, במקרים האלה, הרבה פעמים מחפשים, הורים שואלים אותי על טיפ ספציפי, מה אפשר לעשות, ובהיבט הזה קצת קשה לי לתת משהו ספציפי, כי אם יש משהו שלמדתי במהלך הקריירה שלי, כל בן אדם הוא שונה, כאילו כל בן אדם מרים אותו משהו, זאת אומרת, יש כלים כלליים שאפשר לתת, אבל מצד שני יש כאלה שנגיד אתה צריך לתת להם בראש ולצעוק עליהם ולדרבן אותם, ויש כאלה שאתה צריך ללטף אותם ולחבק אותם, אבל אנחנו ננסה ככה למצוא איזשהו סוג של כלים בסיסיים, שבהם נוכל ככה לגרום להורים, למאזינים, להסתכל קצת אחרת על המצב, ולמצוא דרך שבה הם יוכלו להתרומם משם. אתה יודע, תמיד אומרים, חלי, מה זה עצמה? מה זה פיתוח? אני רק מורה, אז במה אני צריכה בדיוק לפתח או לעשות פיתוח עצמי? אבל אני באמת חושבת שזה לכל אחד, וזה מתחיל מילד קטן, להאמין בו, להאמין בדברים שלו ולא לעצור לו את החלומות. אבל אלייך מגיעות בעיקר נשים בוגרות, אני מניח. וגם גברים, סליחה. סליחה, ולא בוגרות, מגיעים גם בני נוער, ומגיעים כולם. התכוונתי שלא, ילדים יש פחות, נכון? יש איזה גיל מינימום אצלך? יש איזה גיל מינימום של גיל 12, אני לא מאמינה בלהגיע מתחת לגיל 12, כי אני באמת חושבת שילד עדיין לא יודע בכלל מה הוא רוצה שם. זה בעיקר, מתחת לגיל 12, בעיקר זה האחריות של ההורים, נכון? גם מעל גיל 12 זה האחריות של ההורים. כל עוד הוא גר בבית זה האחריות של ההורים. לא הכל, לא 100% אחריות, אבל כן, כי הבית די מנהל שם. ואם היית צריכה ככה לשים את האצבע על משהו שמשותף, אם יש בכלל משהו משותף לכל אנשים שנמצאות תחת הקורסים שלך? אין דבר אחד, אי אפשר לשים, ואמרת את זה הכי נכון, כולנו שונים. אחת יכולה להגיע כי אחרי לידה, והשנייה יכולה להגיע כי עברה איזשהו, לא מרגישה טוב ובדיקות דם לא טובות, ואחת פתאום הצטלמה ולא סבלה את עצמה בתמונה. אין קו. יש דבר אחד, שהאדם צריך להבין שהכל אפשרי, ושם זה נמצא. וגם בהעצמה וגם בפיתוח, וזה לא משנה אם זה בלחץ בגידול הילדים, או אם זה במעבר דירה, או בשינוי קריירה, אתה יכול לעשות את זה. אבל צריך לדעת מה לעשות, כי לפעמים אנחנו רוצים לעשות שינויים דרסטיים מדי. אתה יודע, אם לדוגמה, קח את הדבר הפשוט, מישהי שלדוגמה לא עושה ספורט בכלל. יש כאלה. ואז אתה הולך לאימון, ואומר לה 4 פעמים בשבוע, כל יום, שעה כל פעם, כאילו עבורה זה. איך? אני אומרת, בואי תתחילי עם 20 דקות. 20 דקות. 20 דקות 4 פעמים בשבוע, את כבר עושה משהו הרבה יותר, זה מעל 60 שעות שנתיות. זה ים של עבודה. זה מדהים מה שאת אומרת, הנושא של שינויים דרסטיים, כי זה כל כך נכון, הרבה פעמים אנשים באים, אני קיבלתי תפריט ואני מורידה משקל. אפילו אשתי כמה פעמים באה אליי עם זה, ואני אומר, זה מצחיק, כאילו גם אני יכול לרשום תפריט, שאם תעמוד בו בדייקנות, אתה תרזה. בכל תפריט יורדים, בכל שיטה מרזים. בדיוק. העניין הוא שאתה לא יכול לעשות שינויים כל כך רציניים. היום אני יכול להגיד לך שאני שיניתי את התזונה בצורה רצינית, בגלל שאני כבר לא שורף קלות כמו ששרפתי, הייתי מתאמן 9 פעמים בשבוע, ופתאום אני בקושי 2-3 פעמים, לא לצטט אותי, ונוצר מצב שאני עליתי במשקל בתחילת הדרך, פשוט שינויים קטנים, ברמה של במקום להזין פסטה עם שמנת, אז עם עגבניות. זה רק שינויים קטנים. אני לא מאמינה בדברים קיצוניים, אני לא מאמינה בשחור ולבן, אני מאמינה בלמצוא את הוורוד. בואו נמצא את האמצע. מה מתאים לי? וזה בכל דבר בחיים, כי לא, אנחנו שונים מאוד, וכל אחד גם בא עם ערכים שונים, עם דברים אחרים שהוא גדל איתם בבית. אנחנו לא יכולים להתאים את אותה חליפה לכל אדם, כולנו מידה שונה. וככה צריך להסתכל על זה. אז כל מי שחושב שהוא רוצה לעשות שינוי, רוצה להרגיש משהו טוב, או גם במקום הקיים שלו לייצר שינוי, אז יש 1,001 דברים, ויש כלי בסיסי מאוד פשוט שמתחילים איתו. אתה מכיר את גלגל החיים? בערך. יפה. אני אומרת, בואו ניקח את גלגל החיים, וזה רק מלמד אותנו עד כמה שינוי לא צריך להיות דבר דרסטי. תציירו לעצמכם עיגול, תחלקו אותו ל8 חתיכות, ופשוט תנו ציון. מ-1 עד 10, מה את נותנת לעצמך ציון? ספורט, תתני לעצמך את הציון המתאים. בבית, תחביבים, לימודים, משפחה, זוגיות, כל שאר הדברים. אל תשאלי את עצמך איך, לדוגמה, אם אני בספורט 4 מגיעה ל10, איך אני מגיעה ל5? מה אני צריכה לעשות כדי להרגיש טוב יותר? כשאדם מתחיל להרגיש טוב יותר עם עצמו, הוא נושם. הוא רוצה לקום לעשות את השינוי. ברגע שאתה רוצה להיות 10, אני יודעת על עצמי שאם היית אומר לי 4 פעמים בשבוע, שעה ספורט, ולא לציטוט, אני מאלה ששונאות ספורט. אמיתי.
לא עוד מכנה סובלת. משותף בינינו, את רואה? אז כמו שאתם רואים, יש לנו הרבה על מה לדבר ומה להגיד. היום בנושא אנחנו נעסוק בעיקר בנוגע ללחץ, לחץ לקראת משהו. אנחנו בלחץ במדינה? תשמע, האמת שלחץ, אני מחלק את זה לשניים, כי יש לחץ, כאילו, אנשים שנמצאים בעומס יומיומי, שעובדים המון שעות, זה כאילו סוג של לחץ אחר, שבאיזשהו שלב התקרה קורסת, כאילו שצריך לשים עוד איזה קש כדי שתשבור את גב הגמל, ויש לחץ שהוא לקראת משהו, לחץ לקראת אירוע, לקראת תחרות, לקראת מבחן, לקראת עסקה מאוד מאוד גדולה. לחץ חברתי, מה קורה אצלנו בעולם. נכון, האמת שזה, חברתי, כן. לעמוד מול כל אחד, כי ככה זה צריך להיות, וזה מה שנכון. אבל זה עדיין שני דברים קצת שונים, כי הפרפרים האלה שנייה לפני, זה משהו מאוד ספציפי, מאוד נקודתי, שאגב, לספורטאים צעירים שבהם אני נתקל כל הזמן, זה אולי הדבר, את יודעת מה, לא רק לספורטאים, נערים צעירים, זה בעיקר מה שמפריע להם, איך הם מתמודדים, הלחץ זה לפני מבחן, לפני אודישן, נכון. לפני תחרות גדולה, זה גומר אותם, אבל אנחנו ננסה לגעת אולי בשני סוגי הלחץ האלה, אז... ואתה יודע מה, נסיים משפט אחד. שכל אדם ישאל את עצמו מהו אושר עבורו, ושם הוא יכול להבין איך הוא יכול לעשות דברים קטנים עבורו. כי תשאל כל אמא, אני מאושרת כשהילד שלי יתעורר בבוקר. אני לא אגיד את המילה, אבל הבנתם מה הכוונה. אושר מרגישים באותו רגע שהצלחת להתמודד עם הלחץ הקטן הזה. כשעברת, שצלחת. אז בואו נרגיש את הפרפרים ונתחיל לעמוד מול הלחץ הזה. מצוין. אז אחרי הפרסומות, נדבר על הנושא הכל כך... 102 FM, רדיו תל אביב, גם בסאונד קלאוד. תוכנית העצמה של רדיו תל אביב, בהגשת אריק זאבי וחלי ממן. 102 FM, האמת שזה מוזר לי לשמוע מאוד את האות הזאת, אני מרגיש כמו פרופסור. טוב, כמו שהבטחנו לכם, אנחנו נדבר על נושא הלחץ. אני מרגיש שזה משהו שליווה אותי מגיל מאוד מאוד צעיר, כאילו, אחת הסיבות, אגב, שאני ממליץ תמיד להורים לשלוח את הילד שלהם במסגרת תחרותית, זה בגלל הסיבה הזאת, שילד מגיל צעיר, כמובן שצריך לעשות את זה במידה, ולא בגיל 8 לזרוק אותו למים, כן, בלי יכולת לשחות, אבל העובדה שמגיל צעיר אתה מתחכך כל פעם עם לחץ, ואם הוא נעשה נכון, אז זה מאוד חשוב, הילד לאט לאט לא מפתח כלים להתמודד עם הלחץ הזה. בדיוק, לפעמים זה מגיע, במקרה שלי זה פתאום מגיע לממדים שלא הצלחתי לשלוט בהם. כשזה הגיע למצב שאתה פתאום מרגיש שאתה מייצג מדינה שלמה, ויש אחריות פתאום... שמע מלחיץ. אתה מדבר על זה, ויש לי פתאום עם קוצר נשימה, לחשוב. אתה יודע, תמיד המאמן שלי, תקופה ארוכה מאמן רוסי מאוד מיוחד, שהוא ניסה להסביר לאנשים מה זה לחץ. כאילו, זה אומר, בוא עכשיו נגיד ניתן לך לקלוע לסל, נייר לסל, משהו מאוד קרוב, מאוד פשוט, אתה תזרוק כמה פעמים, תכניס, ויגיד לך, אוקיי, אם עכשיו אתה מכניס, אתה מקבל $1,000,000. פתאום הזריקה הופכת להיות קצת יותר קשה, אבל אם אגיד לך, אם אתה מחטיא, אתה מפסיד $1,000,000. פתאום אותה זריקה, אותה פשוטה, אותה פעולה, מלחיצה אותך מאוד, כאילו, כדי שאנשים יבינו, בסוף אתה נלחץ מדברים שאתה אמור לשלוט בהם, שאתה בא למבחן, אתה למדת עליו, שאתה בא לתחרות ג'ודו, אני עשיתי את זה כל חיי, מה אני נלחץ? והעניין הוא שהמשמעויות של זה, האחריות של זה, מה יקרה אם אתה תיחשל, זה בעצם מה שמחליש אותך, מה שגורם לך לפרפרים האלה, ולי יש טיפ מאוד, אני רוצה להגיד פשוט, אבל הוא לא כזה פשוט, זה משהו שנקרא דמיון מודרך. קודם כל, יכול להגיד לכם טיפ כללי, ככל שאתה יותר מקצוען במה שאתה עושה, הרבה יותר קל לך להשתלט עם הלחץ. אם בתחילת הדרך בהרצאות שלי, אני הייתי, כאילו, היה לי מאוד קשה להשתלט עליו, היום כשאני שוחה את החומר, הרבה יותר קל לי, כי אני יודע על מה אני הולך לדבר, ואם יש משהו שצריך לעשות לפני אירוע, אני מדבר כרגע על לחץ לפני אירוע המכונן, זה להתרכז בביצוע. מה זאת אומרת? אני אתן לכם בכמה מילים. אם אני יודע שיש לי עכשיו קרב מול יריב ספציפי, ואני מתחיל לחשוב מה יקרה אם אני חשל, מה הקהל יגיד, אני הולך ומתרכז מה אני הולך לעשות בקרב. אני צריך לתפוס אותו עם יד ימין, להיזהר מהתרגיל הזה. בעצם ממש יש לי ויז'ואל, תמונה מאוד ברורה. של המהלכים. בדיוק. ואז ברגע שאני מרגיש מה הולך להיות, אז זה קצת מעלה לי את הביטחון. אותו דבר בהרצאות, ברגע שאני מתחיל להלחץ, אני ישר, בהתחלת הדרך הייתי זוכר בעל פה, כמה משפטים ראשונים שאני צריך להגיד, והייתי מתרכז ואומר, אוקיי, אני יודע על מה אני הולך לדבר, וזה מרגיע אותך. ככל שאתה מרגיש את הפרפרים בורחים, את כל המחשבות הולכות, אתה ישר מתרכז לנקודה כזאת שגל לך להתפקס בה, וזה עכשיו היום שאני מגייס כספים לעמותה שלי, אני נפגש עם אנשים מאוד רציניים, וזה קצת מלחיץ כל הסיטואציה, אני ישר מתמקד במסרים, במה שאני רוצה להעביר, מה שאני הולך להגיד, שאני מרגיש בטוח שם, כי זה הבייבי שלי, זה אוטומטית מחזיר אותי לרמה. אגב, אני נותן לך, את אמרת שאת לא חובבת ספורט, תסתכלי על כל כדורסלן שקולע מקו העונשין, כל כדורגלן שבועט בעיטת 11 מטר, אתם תראו שהוא עושה איזה טקס קבוע. יש כדורסלן שמקפיד 3 פעמים, יש אחד שכזה עושה לפני זה עם היד כאילו קולע, בכדורגל הם סובבים את הכדור 100 פעם. מה אתה מסובב את הכדור? זה כדור, זה לא ריבוע. זה לא סתם. ההתמקדות הזאת בביצוע, היא בעצם עוזרת להם להרגיש שהנה, אני הולך לקראת משהו שאני מכיר,
ואז כאילו הם לא חושבים על הדברים מסביב, זה עובד כבמטה קסם. אתה יודע, אתה דיברת על אותם רגעים של הלחץ שאתה חווית והרגשת, ומה אתה עושה, ואתה יודע, כשאתה אומר לפעמים דמיון מודרך, אנשים אומרים, אוי, דמיון מודרך, אבל זה כל כך נכון, ובייחוד השינוי שפה. כי להגיד, מה יקרה אם אני אחשל, ומה יקרה אם אני לא אצליח, זה אותם דברים שבאמת יביאו אותנו לשם. אני מאמין שלי טוען שיש לנו קוסם בתוך הבטן. לכולנו יש קוסם. אתה מכיר את הקוסם של אלאדין? את ג'יני? שהוא נמצא שם. עכשיו, הקוסם יודע להגשים את מה שאני מבקשת, לא את מה שנכון לי. אז אם אני אומרת לו, רק שאני לא אחשל, או רק שאני לא אחשל, הוא לא שומע את הלא בכלל. אני נכשלת. אז קודם כל, לפני כל דבר, באמת שינוי שפה, מביא אותנו לתוצאות הרבה יותר טובות. את מרגישה שזאת הבעיה של האנשים שמגיעות אליי? לא כולם, אבל חלק גדול. חלק גדול מהאנשים עסוקים במה יקרה אם אני לא אצליח. חלק קטן עסוק בניצחון. אני אומרת לאנשים, בואו נסתכל מה נרוויח. מה הרווח העצום שמחכה לך שם? כי תראה, זה לא סוד שכן, יש גם שבועות שקשה יותר, ועולים במשקל, או לא מצליחים, או יש הרבה דברים שאתה רוצה ומתכנן וזה לא עובד ככה. אבל עבורי, להיחשל, זה רק שמרימים ידיים. זה לא קיים אצלי בכלל. כל עוד לא הרמתי ידיים, אני נמצאת, אתה יודע, הפחד הגדול שלי היה פחד מצלמות. פחד מטורף. הייתי יכולה לעמוד עכשיו מול 1,000 איש, להעביר הרצאה, וכאילו אני בהופעה הכי טובה. הדלקת מצלמה של נייד, השתתקתי. וואלה. עכשיו, לפני 4 שנים, מזמינים אותי לתוכנית טלוויזיה, לתת לי פינה, ואני כזה, לא, אין לי זמן, אני לא יכולה. ברחתי כמו מאש. הבת שלי הקטנה, ישבה איתי אז במשרד השלישית, סליחה, טלי, אומרת לי, אמא, מי זה היה? אמרתי לה, הציעו לי איזה תוכנית, אבל... אמא, הגיע הזמן כבר לעבור את הפחד הזה. כי אם זה היה ההפך, את היית אומרת לי, טל, אם לא תיכנסי למים, לא תביני מה זה להיות רטובה. אמרתי, אוקיי, חיילי, נאה דורש, נאה מקיים, אין ברירה, תרימי את התחת. הגעתי לתוכנית הראשונה. טוב שהספה הייתה כאה. אני הייתי רטובה, אני הזעתי, אני לא ישנתי, שתבין, 5 דקות, שאני עושה שעה לעמוד מול 1,000 איש, אין לי שום בעיה. ואני רעדתי. ומה עשית בשביל להתמודד עם זה? למדתי בדיוק את מה שאמרת. שיננתי לעצמי את המשפטים הראשונים, כי פחדתי שפתאום אני אתקע ויהיה בלקאוט. וגם אמרתי לעצמי דבר אחד, גם זה בסדר לא להיות 100%. זה גם בסדר. לא קרה כלום. זה לא חיים ומוות כאן. תרגי. את לא יכולה ליצור ניסיון בלי לעבוד. כאילו, אבל בעצם, מה שאתה אומרת, התמקדת בביצוע. התמקדתי בביצוע, ואז אני זוכרת שיצאתי ואמרתי, זה לא בשבילי, ובאיזשהו מקום אמרתי, חלי, תקשיבי, מפעם אחת לא יכולה לדעת. קחי לעצמך 15 תוכניות. אם קרה ובתוכנית ה-16 את באמת עדיין מרגישה אותו דבר, כנראה שלא נולדת לטלוויזיה. בתוכנית השמינית, אני זוכרת שקמתי וצרחתי, חלי הגיע. ושם זה קרה. אז כל עוד לא נכשלים ולא מרימים ידיים, זה לא קרה. ומותר לי לחץ. שהרבה פעמים אנשים נלחצים, בגלל שהם נלחצים, זה כאילו נשמע מוזר, אבל אתה מגיע, בעיקר בבתי ספר, אתה לומד למבחן, אתה יודע את החומר, פתאום מגיע הרגע של המבחן ואתה עם פרפרים, אתה אומר, רגע, למה אני עם פרפרים? אני יודע את החומר, ופתאום זה מלחיץ אותך, העובדה שאתה לא נלחץ, כי אז מתחיל תהליך כזה של כדור שלג שמתגלגל, שהכל הולך גדול, ואז רגע, אולי אני לא יודע את החומר הזה, ואולי במקרה שלי היריב נראה פתאום יותר חזק, ולא התאמנתי מספיק טוב. ואחד הדברים שאני מספר לאנשים, בשביל להרגיע אותם, קודם כל, שאני עד התחרות האחרונה שלי בחיים, תקם בבוקר, בגיל 35, אחרי שאין ספורטאי יותר מנוסה ממני בענף הג'ודו, כמה מרגיש את הפרפרים, כלל את כל העולם, למה לא פרשתי, מה אני צריך את השטויות האלה, לעמוד עכשיו עם 40 גברים ערומים, להישקל, כאילו. אני מגיע לארוחת בוקר, ואין לי תיאבון, אני אוכל בכוח, כי אני יודע שאני צריך לאכול, אבל אני כבר מכיר את עצמי, ואני יודע שכשאני עולה על המזרן זה נגמר, שאני מתחיל את החימום, אז זה עובר לי, ואני אומר לך, עברו איתי עשרות ג'ודאים, זה עשרות מאות ג'ודאים, שזה היה מדהים לראות איך כל אחד מגיב שונה ללחץ. אני לא רוצה להגיד שמות, אבל היה אחד מאוד מפורסם, שהיה מקיא, לפני תחרות מלח. מקיא. עכשיו, מדבר איתך על ג'ודאי ברמה הכי גבוהה, שהוא עולה על המזרן, הוא היה חיה טורפת ולא היו רואים עליו כלום, ויש כאלה שכאילו עובר לידם, כאילו לא מזיז להם, אבל בפועל הם עולים לקרב ומשותקים, זאת אומרת, מה שקורה כלפי חוץ, אני לא אומר שלא צריך להתייחס לזה, אבל אם בפועל, כשאתה מגיע למאני טיים, לתחרות, למבחן, לעסקה, ואתה מצליח לתפקד, זה סימן שהכל בסדר. זה ככה אתה מגיב לפני אירוע חשוב. אם יש פער מאוד גדול בין איך שאתה מתאמן, לאיך שאתה מבצע בתחרות, אז צריך לבדוק. אז תמשיך להתאמן יותר. לא, אז זה מראה שהלחץ באמת הוא פגע בך. שולט בך. אבל יש את הבנות, לא נעים להגיד, זה בעיקר בנות, תסלחו לי, כל מי שבאולפן מסתכלות עליי, שאני זוכר את זה מגיל צעיר, שהם לפני מבחן אומרות, אני לא יודעת כלום, מוציאה 100. אז כאילו, היא כנראה יודעת, זאת אומרת, זה איזושהי דרך שבה היא מתמודדת עם הלחץ, וזה בסדר גמור, כל עוד היא מוציאה 100, שתמשיך להתנהל ככה. ואותי באמת שחשוב לדעת גם מי הסביבה שנמצאת סביבי. כי לפעמים אתה משתף בלחץ אנשים שמלחיצים אותך יותר. כן, זה נכון. אז לדעת לנטרל את אותם רעשים, באמת לדבר עם אותם אנשים שיודעים לחזק אותך ולהעצים אותך, ולהזכיר לך עד כמה אתה טוב ולמה אתה בכלל נמצא שם. כי אם לא היית הכי טוב, לא היית שם.
נכון. וזה לגמרי. משהו שמאוד מאוד עוזר. הסביבה, יש לה המון כוח, ולחץ יכול להיות גם סוג של הגנה. כי אתה יודע, אם לא היינו נלחצים בכלל, לא היינו מתאמנים, והיינו באים, אתה יודע, עם סוג של ביטחון של אני יודע הכל. כל עוד הפחד נמצא שם ממקום של להגן עליי, הוא בסדר. עד שהוא לא משתק אותי, ובאמת אני צריכה לבדוק איך אני מתחילה לנטרל אותו. אבל זה עבודה. מה שאפשר להיות בטוחים שזה פשוט, אפשר לעבוד על זה, וזה גם יכול להשתנות. טוב, אחרי השיר שבחרת, שתכף תגידי למה בחר דווקא אותו, אנחנו נדבר עם בחורה שבעצם יש לה סיפור מאוד מאוד מעניין, שחלקו הוא קשור ללחץ חברתי דווקא. נכון. אז למה דווקא את השיר שבחרת? זה שיר שהקדשתי לכל אחת מהבנות שלי, בבת המצווה שלה. וואו. אישית. כי אני חושבת שבאמת, שכל אחד יעשה את מה שהוא אוהב. כי כשאתה עושה משהו שאתה אוהב אותו, ונהנה, אתה עושה אותו הכי טוב שיש בעולם. אז כל מה שאת אוהבת, של גלי עטרי.